נועם פתחי, היי. אהלן, מה קורה? טוב, תודה. למה אין פתיח? אחד החזקים. נועם פתחי מסכם את הסטטוסים הכי חזקים של השבוע. כאילו נהיית דיב. למה אין פתיח? כן, מה קורה? איפה השמנת עם התותים שלי? למה זה לא בקרוון שלי? הכי דיב. מה קורה? בסדר, מה שלומך אתה? וואי, מדהים. מעניין לי. תגיד, מה היה השבוע? השבוע היה שחרור של אסירים עם דם על הידיים, הרשת געשה. כן. וג'ולי ארביב כתבה, נו בטח שהם יהיו מחבלים עם דם על הידיים. עם 72 בתולות, מה חשבתם שיהיה להם על הידיים? קולה? פריק. זה הסטטוס הכי טוב שנכתב בפייסבוק מיום הקמתו. ג'ולי ארביב, תקשיב, אני קרקרתי כשראיתי את זה. כל שבוע את אומרת מיום הקמתו, זה לא אמין. בסדר. יפה. ליאו סלע אהובי כתב, השם המלא של המוזיקאי מובי הוא יעמוב. אדיר, לא? קובי מורי הגיע, כתב, ניסיתי לצייר את הנביא מוחמד, יצא דומה לאללה. לקטן. כן. דני קמושביץ כתב אחד מרושע כזה, הוא כתב, זה ממש מרגיש שהקבצנים מניחים בובה על השולחן שלי בבית קפה ואז אוספים אותה אחרי דקה. למה סתם שגע בן אדם? גיא גולד פעם היה הרבה בפייסבוק, היום הוא יותר בטוויטר, כן. אבל הוא כתב, טניסאית מתוניס החרימה את שחר פאר, מקווה שלא תחזיר אותה. ליאת אלון כתבה, אין תחושת הקלה יותר גדולה מהרגע שהתקשרת לחבר לאחל לו מזל טוב ויום הולדת והוא לא ענה. ברור. ברור. שרית כהן לינקר, היא הייתה בחופשה ביוון, אז היא כתבה, בתום 4 ימים ביוון להלן סיכום ההבנה שלי ביוונית. קלימרה זה בוקר טוב, קליספרה זה ערב טוב, וסלוניקי זה סלון קטן. זה חמודה. אוהד גל כתב אחד שאני מאוד אוהב, הוא כתב, מה אני רק בן אדם, אני חי ועובד כמו כולם. יא שקרן, אתה רואה את העתיד, תראו במתחזה הזה. איזה שטויות. אוקיי. הלוואי ויהיה אחד טוב. תקיק. יובל כוכבי. די, את מורידה לי את הביטחון באמצע הפינה, יש לי עוד כמה. סליחה, נו. יובל כוכבי כתב, הבן שלי שוב לא הלך לגן היום, נראה לי בטח בגן כבר רצות שמועות שהוא ברעיון עבודה. חזק, אתה רואה? כוכבי. הוא אדיר. מי כתב את זה? יובל כוכבי. חזק, כוכב. כן. ובלייזר גם לפעמים מעלים סטטוסים בפייסבוק, מאוד מאוד נחמד. בלייזר, העיתון, המגזין. כן, כן. אז הם כתבו, גם אם הארס הזה משותק בכל הגוף, כשתעבור לידו עם כדורגל הוא יגיד לך, תביא לראש. ליעד לוי כתב על האח הגדול, הוא כתב, העונה של האח הגדול כל כך גרועה שאני שוקל להיכנס לבית האח הגדול רק כדי לא לראות אותה. חזק. רן אלון, הבאתי סטטוס שלו מפעם, הוא גם אחד מאוד מצחיק. הוא כתב כל פעם שמירי מסיק השרה, אני בא אליכם, אני רץ לנעול את הדלת בבית. כן, אני מכירה את הסטטוס. רן אלון הוא ענק גם כן. עוד אחד מפעם של דן סגב. כן. הוא כותב, אתם יושבים, קפלו פצצת אטום עם מלא כפכפים, ככה שגם הג'וקים לא ישרדו. חמד. חמוד. כן. אחלה. חשיבה אחרת. חשיבה מחוץ לקופסה זה נהדר, זה ככה בשוליים. משהו אחר. קצת ככה נגיעות. כן. תגיד, רגע, עוד. יש עוד, יש. בטח, יש עוד מלא. היה את התחקיר הזה של רפי גינת על התחינה, הפעם. אז אליסה חיון כתבה, אני חייבת להוריד כמה קילו, איפה יש עונה של כל בוטק בצפייה ישירה? ונעלנו את המכבייה, אז איתן קליף כתב, תאכלו לי בהצלחה, אני מתחיל אימונים לקראת המכבייה הבאה, די, סיימתי. חזק. באמת זה נגמר? כמה זמן זה? לא יודע, אני מופתג. אוקיי. ספייסי בייט במצייצים כתב, אני מארגן מסיבת בריכה בבית, אז שכל אחד יביא משהו טעים או בריכה. מעולה. אוקיי. זמרי. כן. זמרי כתב אחד מאוד מוצלח, הוא כתב גם במצייצים לדעתי. הוא כתב, מכירים את זה שמינוס ועוד מינוס שווה פלוס, אז בבנק שלי לא מכירים את זה. כן, זה מעולה היה. נועה אנג'ל כתבה, כמה אתה עצלן מאחת ועד התסריטאי שהיה צריך להמציא שמות לדמויות בקרובים קרובים.
נראה אם תביני. נכון, כי לכולם קוראים בשם נכון, שלהם. יורם, חנה, ליאורה. אביתר. ושמעון רייצ'יק לסיום, כן. כתב אחד גאוני, הוא כתב, לא יודע מה איתכם, כשנופל לי משהו על הרצפה של המסעדה, אני מרים. אני פשוט עושה פוב ואוכל, מה, לא חבל בזבז מרק טוב? אנשים משוגעים. אנשים לא נורמליים. אנשים משוגעים. יש לנו עוד זמן? כן. אז אני רוצה להמליץ על עמוד שאני הכי אוהב בעולמי. תיזהר שזה לא העמוד שאני רוצה להמליץ. לא, המלצת עליו, הבנתי כבר, הוא מצוין, זה כאילו מתנשאים, תל אביבים, עילאים. תל אביבים עילאים ומתנסים, תעקבו אחרי העמוד הזה, אתמול זה התחיל, היום הם כבר ב-8,800. גם תעקבו אחרי אנשים עילאים ומתנסים הרגיל, שהוא כאילו באיזה 90,000 עמודים. זה פגז, כן. נכון, אבל אני אוהב את שרבוטים, את מכירה את שרבוטים? שרבוטים זה מצוין גם. שרבוטים זה ענק. אבל ככה קוראים לזה, זה השם המלא? שרבוטים, קוראים לזה שרבוטים, הם לוקחים שירים ואת כל הטעויות שעושים בשירים, הטעויות הנפוצות. כן. כמו סתם אחד של מישהו שאני מכיר, השיר אני באה אליכם. כן. אז רואים מישהי שבאה אליכם. כן. כאילו בדלת, עומדת לו בדלת. או יש שם כזה 3 חיילים, ועכשיו הכל באיורים מאוד מאוד פשוטים ומאוד מצחיק. קיצור, תיכנסו לשרבוטים. רגע, נגיד 3 חיילים שכזה אחד לבוש בוורוד ואחד לבוש בזה, והם כתבו הצבא לבוש מדהים. כן. מדהים, כאילו. מדהים, כאילו, כן. נועם פתחי. אז תעקבו אחרי שרבוטים, אחרי תל אביבים עילאים ומתנסים, ואחרי אנשים עילאים ומתנסים. ותעשו גם דברים מחוץ לפייסבוק. לא, אל תעשו, זה משעמם.